אני קמה מתוך שינה, אני ישנה מתוך שינה. 10 שנים בדוגמנות לא סבלתי את העבודה הזאת. חילו לי את המוח, מכרו אותו למדענים, מאחו לי את הכבד, עשו ממנו ריבת זבובים, קשרו לי את הורידים השחורים, עקרו לי את בלוטת הדמעות, תפרו לי בגדים שקופים, עשו ממני הון טורפות. הייתי צמח 3 שנים, אני שוכבת מתוך שינה, אני כותבת מתוך שינה, אני ישנה מתוך שינה. שיחקתי ב10 סרטים ישראליים ולא הלכתי אפילו לראות אותם. הייתי אצל הרבה במאים קשוחים, לא סבלתי את העבודה הזאת. הייתי מלצרית באלנבי 40, לא סבלתי את העבודה הזאת. 10 שנים בניקיון, לא סבלתי את העבודה הזאת. הייתי מוכרת בכל בו שלום, נפלתי יחד עם הקולבים, שיחקתי 6 בש עם עצמי, לא סבלתי את ההפסדים. הייתי קברנית 3 שנים, אני הולכת מתוך שינה, יושבת מתוך שינה, ישנה מתוך שינה.